מה קורה חברים? היום אנחנו הולכים לעלות גביעים, וזה בעצם הדק שלנו. אנחנו עוד מעט לבל 11, וכשאנחנו נהיה לבל 11, אז אנחנו נעשה סרטון. אוקיי, יאללה, בואו נתחיל משחק. אוקיי, אנחנו אותם גביעים. קאפה. קפה. טוב, אנחנו נשים לו פה את הפרינסס. מיני פקה. אוקיי, הוא שם בייבי דרגון, אז... אין לנו איפה המשקיפיר כשצריך אותה. אוקיי, הפרינסס לפחות הרגה את ה... אני אשים פה אוג. הוא בידסה של איקסר, וואי, זה ממש טוב. חכה שהאוג יוריד, לא? וואי, יצא לנו די טוב. טוב, זה מכה זה טוב. וגם זה פגע באליקסר קולקטור. זה יצא טוב, הלוג. טוב, המוסקטר פה. הרגע את הנייט, הוא הביא לה רק מכה אחת, ואנחנו נתקדם. אוקיי, בייבי דרגון. אני עושה לנו את ה... הפעיל לי את המלך. אוקיי, זו ההחלטה שלו, החלטה לא כל כך חכמה לדעתי. וואי. וזה רגע של איקסר, אני חושב שזה הזמן לתקוף. רגע. לא. בזבוז סתם אוקיי, פייר. אוג יכול לחיות, לא, סקלטון. טוב, מכה גם. אין לנו אליקסר שזה ממש אבל רע. אוקיי, שמנו מוסקיטר, אבל אני חושב שנייט יביא... מכה. נייט לא כזה גרוע שהוא מביא מכה אחת. אוקיי, אני לא שם כלום, אני חוסך אליקסר בינתיים. אוקיי, כל הזמן שם את הבייבי דרגון ואת הזה, כן. את ה... גובלינים. כן, גובלינס. וואי, הוא קראתי עליך די? לא, וואי. הבייבי דרגון היה יותר קרוב, הבניין היה יכול לזה. וואי. עוד מכה, טוב. עכשיו מבין איך ההגנה שלו כל הזמן. גולם. טוב, שיש את האמצעים האלה נגד. כן, אז חכה שהוא יגיע, נקווה שהמיני פקה תספיק לה במכה. הנה מופיע זה מיני. יש! וואי, יצא לנו טוב עכשיו. אוקיי, אחרי זה שים גם את המוסקיטיר פשוט. יש, הבייבי דרגון עקף. זה לא טוב. זה טוב מאוד. אוקיי, זה ממש לא טוב. אוקיי, טוב, ברברים. ונקווה לטוב. שים מיני פקה. עזוב. תן לקנטר פוש. וואי, איזה התקפה. טוב. הוא יוצא ממנה, אני לא מאמין. ואיזה ניצחון אדיר. רגע. ניצחנו 200. עוד לא. אבוי. לוג, לא. מה, איפה הלוג הזה? הנה. אומייגאד. איזה קרוב. איזה קרוב. טוב, סבבה, הלך משחק יפה. משחק טוב. וואי, איזה משחק צמוד. הכי הפתיע אותי הגולם הזה. כן. טוב, סבבה, זה הדק. בואו נתחיל עוד אחד. יאללה. אוקיי, נגד לבל 9. זה מפתיע. אוקיי, בואו נתחיל במוסקיטר. אוקיי, וויץ' 4. יפה. אוקיי, ניתן איזה, אוקיי. למזלנו היה את הברברים. וואי. לא טוב. טוב, ניתן איזה כמה פעמים לגעת, לא נורא. מה הוא שם עוד? אוקיי. אני חושב שהוא שם גובלינים. אוקיי, מה ברברים בסדר? ליד ברברים בסדר, כי אנחנו גם הורדנו להם די דמג'. אנחנו מובילים. סליחה על הרעשים. וואי, הייתי בטוח. למברזק, סבבה, רק שהמיני פקה תהרוג אותו. טוב, לא נורא, לא הרגה.
וואי. אוי, ולקרי עם רייג' של הלמברג'ק. אני חושב שהוא הולך לשים לי עילית ברברים פה, אז אני לא אשים עם זה אוגריידר, כי צריך לשמור על איקסר. אבל אם עושים עילית, יש לנו אותו ברבר. כן, בסדר, זה היה ברור. בטח עושים זאפ, אז שים לו גם לוג. אחרי. אם הוא ישים. לא, הוא לא עושים. אוקיי, עכשיו מוכן עם לוג, יש לו סקלטון ארם. אוקיי. חכה, למה לא... טוב, סבבה. או, 2 מכות. הנה. וואי, גם הברברים הורידו מלא לוויזארד. או, אוקיי, אנחנו מובילים פה בדי הרבה. או, זה פרינסס. אוקיי, וואו. כן, זה מטורף. אוקיי, זה היה סתם בזבוז של זאפ. הוא סתם עכשיו בזבז את זה, כי הוא היה נואש. אוקיי, הפרינסס בינתיים. נקווה לעוד מכה. טוב, לא יקרה פה. זה יקרה, איזה פרינסס מפתיעה. וואו, יש, מזל שיש לנו לוג. וואי, זה היה לוג הצלה. וואו. וואי, זה צלע ממש טוב. זה בקושי נגע. אוקיי. על האוג. אוג 2, בום, יש, אוקיי, בניין אחד הורדנו. והפרינסס פה עושה דמג'. אוקיי, הוא שם למברג'ק. אז שים מיני פקה. יש, לא צריך. אני חושב שזה שלנו. אוקיי, טוב. זה שלנו. סבבה, משחק יפה. כן, זה היה משחק ממש טוב. נעשה עוד משחק אחד אחרון. טוב. יאללה, אוקיי. נתפקס קצת ויאללה, אוקיי. אנחנו בינתיים עלינו די הרבה. 2 משחקים כבר. אוקיי, בוא נשים במוסקטר כמו בפעם הקודמת. אוג 9, וואה, זה מפתיע. אוקיי, יש לו לבלים פה די גבוהים. לדעתי כדאי לשים פרינסס. לא. לא חושב. לא. עזוב. לא. יש! יופי, האוג הלך למה שרציתי. אוקיי, 2. 3 מכות, אוג זה ממש טוב, אחלה אוג. כן, לבל 8. כן, יש לו... עכשיו אני יודע שיש לו את האוג ריידר, לבל 9, אני שומר את האינפרנו טאוור, לא אוג ריידר כל הזמן. עכשיו עם חצים, זה נותן לנו הרבה פעמים את הפרינסס. כן. טוב, אני חושב שיצא ככה ועם לוג. לא חושב. לא, ידעתי. מין פקה מכה. טוב! וואי, איזה מיני פקה. אוקיי. יש לי משהו לעכב. הייתי חייב. הוא מרדים לי מלא. טוב, אני שומר את איקסר למקרה שהוא שם לו גריידר פה. אוקיי, זה לא היה צעד חכם, אבל סבבה. בואו נחכה שזה ימות. טוב, הוא שם פה בום טאוור, זה לא היה החלטה חכמה כל כך, ונשים פה אינפרנו, על האוג שהוא שם. אוג 9, אוג חזק. אוקיי, אינפרנו, הבום טאוור, סליחה, עוד שנייה מת. אז זה הזמן שלנו לתקוף עכשיו. אוקיי, אוג מביא פה מכה. 2 מים, יופי. אוקיי, אני שם פה לוג ומיני פקה. סבבה, יוצא לנו פה טוב. כן. סליחה שאני צרוד, אני קצת צרוד. אוקיי, עוד פעם בום טאוור ומיניונס. אנחנו נשים על האוג ברברים. וואי, אוג הזה. יופי, יצא בסדר. אני חושב שאני שם פה ככה, בינתיים. וואה! אוקיי. וואו. האקזקיושינר די הרס לנו את המתקפה, אבל לא נורא. אני חושב פייר בלוג, לא? נראה לי כן, זה כאילו זה יוריד את הבניין, לא? כן, יוריד. לא.
לא יוריד? למה כמה? וואי וואי. וואי וואי. וואי, לא. וואי וואי, לא, לא מאמין. לא! אני לא מאמין, איזה זה היה כל כך מהפך. חמוד. וואי, איזה מהפך. כן, טוב, נעשה משחק אחד כדי להחזיר את עצמנו, ואז נלך. טוב. וואי, איזה מהפך הוא עשה לי. אוקיי, יש לנו 2 צופים, והוא שם אייס. יש לנו פרינסס. אוקיי. אוקיי, וויזרד לבל 8. בום! אוי, יש. אוקיי, אינפרנו טאוור. והפרינסס גם. אוי, לא. ואבוי. וואי. טוב, איזה מזל שהיה לנו פה. יש. שיר. אוקיי, לא קרה כלום, כאילו. אם היה לי אליקסיר הייתי שמו גריידר. לא נורא. אוקיי, לוג. אוקיי, אני חושב שאני שם לו גריידר פרינסס. שים, רגע, חכה. אוקיי, וויזרד ואייס שוב. ואנחנו פה עושים לו דמג' בנט, וואו, איזה פיירבול. אולי זה לא פגע בוויזרד. אוי, לא פגע טוב, לא נורא. אני מפחד שעושים לי בלון, אין לי אליקסיר. וואי, זה ממש לא טוב עכשיו. אוקיי. זה לא טוב. אני מקווה ש... רק שאין בלון, ופריז, כאילו. כן, זה בינתיים. המתקפה שלו. וואו. אף אחד לא עושה כלום. כן, כל הזמן אנחנו עכשיו מחכים. חכה. אל תדוד את המוסקיטים, אם יש לו בלון. הנה. אוקיי, בטח עושים פריז. נשתמש בפריז ואז נשים. אוקיי, זאפ. לא איזה צריך אפילו, זה. כן, נכון. זה סתם עכשיו אבל. אוקיי. אוג פיירבול. וואו. אוי, על הגובלין גנג. או, זה הוריד גם ומיניון מיניון יונס. אחד. פרינסס. וואו. אוי, אוי ואבוי. מיני פק. אוי, אנחנו נצא מזה. כן. יואו, איזה מזל שלנו. אוי ואבוי. אוי, לא, שכחתי מה. פריז. או, מכה. זה לא בסדר. טוב. אוקיי, גובלין גנג. והוא שם לוג על הפרינסס. וואי, תראה מה הורדנו לו פה. גם. היי, עוד מכה אוג. אוי, איזה אוג. אני חושב 2 שזה מכות, שלנו. יאללה, 72. וואי. רגע. רק נשמור. שלא עושה לנו הרבה אליקסיר אליקסיר דמג'. זהו. וואו. שלנו. וניצחנו. יופי. טוב, חזרנו לעצמנו קיבלנו גולדן צ'סט, יפה. סבבה. אוקיי. זה הפרק שלנו, מקווים שנהנתם, תנו לייק וסאב, אנחנו נחזור אליכם.